פרידה. פרידה, השם ייתן לך בריאות, אמן. נחת מכל הילדים, אמן. שמחה, כל מה שתבקשי, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבך לטובה בקלי קלות, אושר ושמחה, אמן. אמן. ואני ברכה בת פרידה, אחות של אברהם. הקדוש ברוך הוא ייתן לך בריאות טובה, הצלחה בכל מעשה הדרך, נחת מכל יוצאך על עצמך, בשמחה, בבריאות, כל מה שתבקשי, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבך לטובה, אמן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. תודה רבה. דודה. עמית בת ברכה, שיהיה לה זיווג מהיר. נחת מכל הנכדים, ותראי עוד הרבה בעזרת השם, הרבה בריאים ושמחים, השם ימלא משאלות ליבך לטובה, ותמיד יהיה לך בריאות טובה, ותראי טוב של כל הילדים בעזרת השם. אמן. יהי רצון ונאמר אמן. תברך אותי במה שאתה רואה שמצד שמאל. תסתכל. לטובה, תצליח בכל מה שתבקש, והשם ייתן לך בקלות, אושר ושמחה, בריאות, ונחת מכל יוצאך על עצמך וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן.